עד עכשיו הקמנו 135 קבוצות, כרגע בסביבות 40 פעילות, וחשוב לציין שגם בשנה האחרונה הקמנו 12 קבוצות חדשות. פרסמנו, עשינו קמפיין במדיה החברתית ונרשמו מאות אנשים, וקמו קבוצות בכל מיני מקומות, בגליל, בנגב, במרכז, בירושלים ובחיפה, ואנחנו ממשיכים לעשות את זה ומזמינים את כולם להצטרף. בקיץ 2001, כלומר בשיא האינתיפאדה, הבנו שהממשלה מוגבלת, הכוחות הפוליטיים מוגבלים ביכולת שלהם ליצור שלום ודו-קיום אמיתיים שיחזיקו מעמד לאורך זמן. הבנו שאנשים חיים בארץ ביחד, הרי כל הרוחב בין הירדן לים זה 100 קילומטר, אנחנו כולנו שכנים, ואנחנו חייבים ללמוד לחיות יחד. וזה דבר שכל אחד יכול לעשות וכל אחד צריך לעשות. ולכן חשבנו כמה חבר'ה יחד להקים מסגרת שבה כולם יוכלו להשתתף, וכל אחד בקלות יוכל ממש לתרום תרומה משמעותית לבניית הקיום המשותף שלנו פה בארץ. גש, פשוט אנחנו מזמינים את אנשי קהילות שונות, דתות שונות, להיכנס ולפגוש אחד את השני, כדי פשוט קודם כל להיות עצמם, להיות מי שהם, אם זה זהות דתית, אם זה זהות פוליטית, זהות קהילתית, ופשוט לשתף את הסיפור שלהם, את הנרטיב שלהם, כחלק מהשיחה הבין-דתית. כלומר, א', כל המשתתפים בקבוצה שומעים ולומדים מי האנשים, מאיפה הם באים, מה הסיפור שלהם, וב', בתור קהילה בהתפתחות, פשוט חייבים להגיב אחד לשני. איך אני מקבל בן אדם שקצת שונה ממני, שבא ממקום אחר, שיש לו נרטיב אחר, ואיך אני מברך אותו, איך אני פשוט מקבל אותה. احنا مؤسسة اللي بنعمل لقاءات بين عرب ويهود، الهدف هو بناء جسور السلام من خلال لقاءات بين عرب ويهود اللي هم بيحكوا بكثير من مواضيع لها علاقة بالديانات، لها علاقة مش شرط انك انت تكون متدين، ممكن عندنا مجموعات مضبوط لقادة دينيين اللي هم شيوخ وحاخامات وكمان قساوسة، بس في كمان عندنا مجموعات اللي هي مش داتيين، كمان مجموعات أكثر بيحكوا عن الثقافة، عن الحضارات، أشياء زي هيك اللي بربط بين مجتمعين بعيشوا بنفس البلد. המטרה צריכה להיות איך ללמוד לחיות ביחד, ודווקא בתקופה יותר מאתגרת, יותר חשוב למצוא דרך לחיות ביחד. אני, מפני שאני עוסק בתורה, פילוסופיה, דברים כאלה, אז במקום שלנו בכנסת יקר, אנחנו עושים הרבה מאוד מפגשים עם מוסלמים לאורך שנים, והמטרה היא מטרה לימודית, מפני שאנחנו במקום של לימוד. וכשאתה פוגש בן אדם, אתה נפגש במקום שאמיתי לשניכם, הוא אדם שבאמת עובד אלוקים, ירא אלו שמיים, קשור לתפילה, לביטחון, וגם אתה, אז אתם נפגשים על אותם דברים, אתם מדברים על אותם דברים, זה מקום של מפגש. هي لقاءات رائعة جدا لأنه بالأساس كل الديانات السماوية حسب رأيي المتواضع تحت شعار واحد: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. אני מאמינה ששינוי אמיתי חייב להגיע ממערכת, חייב להגיע גם מלמטה וגם מלמעלה. חייבים כן להיפגש אחד לשני, אבל אנחנו חייבים לשנות את המוסדות שלנו, לשנות את החינוך שלנו, לשלוח את הילדים שלנו ללמוד ביחד בשני השפות. اللقاءات دائما بتقوي العلاقات مش بس مع رجال الدين، مع اللي بيشتركوا اللي بيحبوا يشتركوا ويتعلموا اكثر عن الاديان الاخرى، لانه هذا بيقوي العلاقات بيناتهم، زي عائله بيكونوا بيقدروا
يحكوا انتقادات لبعض من غير ما يزعلوا، بس الأهم شيء المحبة، يكونوا بوفق وبمحبة مع بعض